מה פרוקונים בסין? היום יש לנו ריכוז המבצעים החדש, והיום אנחנו ככה בזריז נעבור על כל המוצרים שאני רוצה להראות לכם, כי גם ככה עוד מעט יש לנו ב-11 ל-11, 11-11, יש לנו יום מטורף באלי אקספרס, אז פה אני לא אומר שאתם חייבים לקנות את המוצרים שאני מראה לכם, אבל לפחות אם משהו מעניין אתכם, תשימו את זה, תרשמו את זה איפשהו, כדי שאחרי זה תוכלו לבדוק כמה זה עולה באלי אקספרס, ביחד עם כל הקופונים שיהיו שם. ובכלל תיכנסו לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, שם אני פתחתי אשכול ונוכל לדבר על איזה מוצרים אתם הולכים לקנות שם, כל אחד ישים שם את המוצרים שהוא מצא, מוצרים מעניינים, ומן הסתם המוצרים האלה יעלו עוד פחות כסף ב-11-11. טוב, אז נתחיל עם הפלאפון הזה, חום תום HT5, זה טלפון מותג בד של דוגי. מה מעניין בטלפון הזה? שיש לו סוללה מטורפת 4250 מיליאמפר, כל השאר מפרט די סטנדרטי נכון ל-2015 לתקופה הזאת, כאילו לא טלפון הכי חזק שקיים בשוק, אבל לא רע בכלל, ושוב, מי שמחפש פה סוללה חזקה, זה הטלפון. עוד משהו בפנדריל שאני רוצה להראות לכם, שיומי מ-i3 ב-180 דולר. רק חבר'ה, יש נשאר רק מכשיר אחד במלאי, באמת, אני לא אומר את זה סתם שכדי שעכשיו תרוצו לקנות, באמת אם אתם תגיעו לעמוד הראשי ואתם תראו שרשום שם לפחות, אני לא יודע אם זה באמת ככה, רשום שם שנשאר רק מכשיר אחד במלאי. את המכשיר הזה לא צריך להציג, כולכם יודעים מה זה. עוד טלפון מעניין שאני רוצה להראות לכם, של חברת LiTV, שזה סוג של חברה שהולכת להיות כמו OnePlus, לפחות לשם הם שואפים, גם כן חברה שעושה טלפונים זולים ואיכותיים, דגם עם 3 ג'יגה רם, כל המפרט יפיע לכם מתחת לסרטון, עולה 182 דולר, 183 דולר, כשבכל מקום הוא עולה 200 דולר. יש פה הנחה משמעותית. ונעבור לאתר גירבסט, מצלמת אבטחה של שיומי 29 דולר. דרך אגב, תרשמו אם זה מעניין אתכם, אם להזמין אותה לסקירה. ועוד מוצר שנמכר בגירבסט, עכשיו חורף מתקרב, וחס וחלילה כמובן, אבל כנראה רובנו הולכים להיות מצוננים וחולים, אז יש פה מט חום שעובד על אינפרה אדום, זאת אומרת לא צריך בפועל לגעת. שמים אותו ליד הגוף במרחק של 30 סנטימטר בערך, ותוך כמה שניות הוא אומר לכם אם אתם חולים או לא, זאת אומרת אם יש לכם חום או לא. ומוצר האחרון בגירבסט שאני רוצה להראות לכם, מנורה כזאת חמודה, שבתוך המנורה הזאת אתם שמים נר, ואז בעצם זה נראה ככה נורא יפה, רומנטי, אינטימי, מה שאתם רוצים. זה קטן, כן? זה נראה אולי בתמונה גדול, שזה בגובה של בן אדם, לא, זה נורא קטן, אבל זה גם נראה באמת חמוד, שוקל להזמין כזה לבית או לגינה, לא יודע, נראה באמת חמוד. וטאבלט שאני רוצה להראות לכם באתר גיקבאינג, 60 דולר, טאבלט של פיפו, שפיפו זה חברה מי ש... מכיר טאבלטים סינים, חברה טובה, טאבלט סיני על וינדוס 8.1, טאבלט נורא גדול, עם מפרט לא רע בכלל, כמובן אל תצפו שהוא יהיה ככה בנוי בצורה טובה, בטח יהיה בנוי מפלסטיק זול, אבל עדיין מי שרוצה מפרט לא רע, זה לא מפרט הכי זול שיש, ולקבל וינדוס 8.1, 8 אינץ' טאבלט חמוד ב-60 דולר, לא רע בכלל. ועוד מבצע בגיקבאינג, נכון אנחנו עדיין בגיקבאינג, תשימו לב שהמצלמה הזאת נמצאת ב... מחסל של הונג קונג, בדרך כלל, אבל עכשיו אני לא יודע איך זה יהיה, כי עכשיו יהיה עומס מטורף על דור ישראל, בדרך כלל המוצרים מהונג קונג מגיעים הרבה יותר מהר ממוצרים מסין, עד גג 20 יום אתם מקבלים את המוצר שלכם מהונג קונג, כשמסין לפעמים זה גם מגיע ל-40 יום. שוב, כל זה מניסיון אישי שלי, יכול להיות עכשיו לכם קרה משהו אחר, אז אתם לא תאמינו לי, אבל באמת, אני לפי הניסיון שלי ככה זה הולך, אז 62 דולר למצלמה של שיומי, לא רע בכלל, נחמד מאוד. בגירבסט, ב-Buying Coins יש לנו גם כן מבצעים לא רעים בכלל, על, יש לנו פה קופונים, על, מעל 100 דולר אתם תקבלו 10% הנחה, עד מ-75 עד 100 דולר תקבלו 8% הנחה וכך הלאה, הנחות לא רעות בכלל. אני דרך אגב מ-Buying Coins לפני שבועיים ככה הזמנתי מפה חבילה גדולה של כל מיני שטויות למטבח, לאמבטיה ובכלל ככה לבית באיזה 40 דולר, כשיגיע כמובן שיהיה אנבוקסינג. ומה עוד נשאר לי להראות לכם? אוזניות חדשות של שיומי, חבר'ה, לא יודע מאיפה האוזניות האלה באו, עם מי שלא ראיתי אותם בשום אתר, ראיתי אותם באתר הזה iBuyGo, את האמת באליאקספרס לא חיפשתי, צריך לחפש שם, איזשהו דגם יוקרתי של שיומי 26 דולר, מעניין ונראה, עושה רושם שזה עדיין, אין את המוצר הזה במלאי, הוא נמצא במכירה מוקדמת. ככה עושה לי רושם לפי ההודעה הזאת, שצריך לחכות
עד 10 ימים, עד שהם ישלחו את המוצר הזה. ובדרך כלל אתם יודעים, כשאתם קונים מוצר במחירה מוקדמת ורשום לכם שאתם צריכים לחכות 10 ימים, אתם מחכים 20 יום במגיע טוב. ככה זה מחירה מוקדמת של סינים, לא יעזור כלום, בכל האתרים זה ככה. אוקיי, ועוד משהו מעניין שאני רוצה להראות לכם, טלפון של טאקי אחד עם מסך תלת מימד. רצו לשלוח אותו לסקירה, בסוף בחרתי טלפון אחר, אבל כשלי רצו לשלוח לי אותו, הוא עלה 140 דולר. אוקיי, וחשבתי שזה יקר מדי, ועכשיו אם הוא היה אז עולה 108 דולר, כן הייתי אומר שישלחו לי אותו, כי לפי דעתי הוא שווה את הכסף, שווה את ה-108 דולר. הקאץ' הכי גדול שלו, שיש לו מסך תלת מימד, קאץ' בצורה חיובית, כן? בקיצור, טלפון כזה מאוד מעניין עם מסך תלת מימד ומעבד יחסית ישן 65-92, 8 ליבות. וזהו חברים, זה כל מה שרציתי להראות לכם, בליכוז המסיים הזה, תמשיכו לעקוב אחרי הערוץ, אחרי הדף, אחרי הקבוצה. אני הולך מחר להוציא חלק שני של סרטון מה צריך לעשות לפני המחירה באלי אקספרס, חלק ב'. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, לא לשכוח לשים לייק לסרטון, לעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, וכמובן גם לדף הפייסבוק של קונים בסין, כל הלינקים יהיו למטה מתחת לסרטון, תודה רבה לכם, להתראות.